אז ערב טוב לכולם, שמח להיות פה איתכם הערב, יום שני, מצגת וירטואלית. אני אבי בכר, ואני כמוכם שמעתי את מה שאתם עומדים לשמוע ב-45 הדקות הקרובות, וזה קרה לפני שנתיים. מאז אני נמצא במסלול לחופש כלכלי, אני ועוד חברים נוספים, בשיתוף עם חברת ג'נס גלובל, שאתם רואים את הלוגו שלה על המסך. אז מי שהזמין אתכם לוובינר הזה, בעצם נתן לכם מתנה או הזדמנות. מתנה שהיא הזדמנות או הזדמנות שהיא מתנה, הזדמנות לעצור לרגע וללמוד על אפשרות אחרת. איך לחיות, להתקיים, להתפרנס, ולמי שירצה יחליט ויעשה את מה שדרוש, אפילו לצאת לחופש כלכלי. וזה מוזר להגיד, אבל יש אנשים שהמושג חופש כלכלי הוא לא ברור להם, וגם אותו אנחנו נבהיר בהמשך. אז אני לא יודע איפה אתם נמצאים ברגע זה. ההמלצה שלי אליכם, שימו לרגע את כל מה שאתם יודעים או חושבים שאתם יודעים, ותהיו פתוחים ללמוד דבר חדש. יש אנשים שעבורם המצגת הזו היא צומת בחיים, לא פחות. עכשיו, האם היא תהיה צומת בחיים עבורכם גם? את זה אתם תחליטו. אז בואו נתחיל. אז דבר ראשון, אנחנו מדברים על חופש כלכלי, בואו נדבר על המצב הקיים כרגע, ואנחנו לא נרחיב בו, כי את כל מה שאתם רואים על המסך, אני בטוח שאתם מכירים טוב טוב מאוד, בין אם באופן אישי על עצמכם, או מסביבכם, או מהעיתונים. זה המצב שלנו במדינה, ובכלל בעולם. יוקר מחירים, עליות מחירים, הוצאות ענקיות, חוסר יציבות בעבודה, פיטורים על ימין ועל שמאל, מיסים, כהנה וכהנה וכהנה סביבנו, וזה רק גלים שהולכים ומתגברים, הולכים ומתגברים. וזה המצב שלנו, ואנשים טועים היום לא מעט מה אפשר לעשות עם הדבר הזה. מה אפשר לעשות כדי להתפרנס בכבוד. חלקכם ודאי מכירים, אם תסתובבו בבתי חולים, ואני הייתי שם לא מזמן, לשמחתי לא בגללי, הלכתי לבקר, ואתם רואים את האנשים שהקימו את המדינה הזאת בידיים שלהם, הוותיקים, הבוגרים, המבוגרים, נמצאים במסדרונות, פשוט ככה, בתי חולים ממשלתיים, זה מה שהמדינה יודעת לתת להם. אם מישהו חושב שהמצב ילך וישתפר, שביבי יעזור לו, או טיבי יעזור לו, או יאיר לפיד יעזור לו, אז הוא טועה בגדול. לא בגלל שהם לא רוצים, אני בטוח שהם אנשים טובים עם רצון טוב, הם לא יכולים. הם לא יכולים. ומי שיכול הוא רק אדם אחד, וזה האדם שיושב בדיוק לפני המחשב שלכם ושומע את המצגת הזו, וזה אתם. ומה שאנחנו הולכים לדבר הערב הוא בעצם, אמרנו, חופש כלכלי, ויותר מזה על חברת ג'נס והאפשרות שהיא מספקת לאנשים כמוני וכמוכם להוות גשר בין המצב שלכם היום, ולא משנה מהו, ואפילו אם יש לכם, לחופש כלכלי, שתכף מיד נסביר גם מה הוא אומר. אז מה זה בעצם חופש כלכלי? אז חופש כלכלי הוא מושג או מונח שהוא מאוד ברור, והוא האפשרות להתפרנס, לייצר מקור הכנסה עבורכם, שלא תלוי בעבודה שלכם. אני אגיד את זה שוב, זה מקור פרנסה, מקור שממנו אתם מקבלים כסף, הכנסה, שהוא לא תלוי בעבודה שלכם. הוא מגיע, הכסף מגיע, הרבה אחרי שהעבודה שלכם כבר הסתיימה. יש עבודה, תכף תשמעו עליה. אבל אחרי שהעבודה מסתיימת, אתם ממשיכים לקבל כסף שוב ושוב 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 ושוב, עבור אותה עבודה שכבר עשיתם פעם. ובזמן הזה, בזמן שאתם כבר מקבלים הכנסה, וכבר לא צריכים להשקיע משרה מלאה עבורה, מה אתם יכולים לעשות? את כל מה שאתם רואים פה על השקף. טיולים בעולם, בית פרטי, שקט נפשי, זמן איכות עם המשפחה,
בילוי עם חברים. את כל זה אתם יכולים לעשות. נשמע מופרך? אולי. האם זה אפשרי? בהחלט שכן, לא בגלל שזו תיאוריה, אלא יש אנשים שכבר עושים את זה, ויש אנשים בארץ שכבר עושים את זה. אז זה מה שמאפשר את ז'נס. ובעצם אם נסתכל על החיים שלנו, החיים הממוצעים, אם אתם כבר בחופש כלכלי, השקף הזה לא רלוונטי עבורכם. אתם יכולים לרגע להסיט את המבט, אבל רובנו לא נמצאים כרגע בחופש כלכלי, וככה זה נראה. אנחנו מתעוררים בבוקר עם השעון, לא כשאנחנו רוצים באמת לקום, רצים אל הפקקים, משם אנחנו נמצאים במקום עבודה שלא תמיד בא לנו להיות בו, וחוזרים הביתה עייפים ומותשים, ונזרקים על הספה עם השלט מול הטלוויזיה. אם אתם אנשים אפקטיביים, אז ודאי אתם עושים משהו טוב בזמן הזה, ולא מול האח הגדול, אבל את השעון והפקקים והבוס וסביבת העבודה שאולי לא תמיד בא לכם להיות בה, אתם כנראה לא משנים. אז זה המצב שבו רוב האנשים נמצאים בו. אז איך יוצאים לחופש כלכלי? איך מייצרים מקור הכנסה שמאפשר לכם לקבל כסף, הכנסה, בלי שתצטרכו כל יום לעבור את השעון, פקקים ובוס? אז יש המון אופציות. אחת מהן נמצאת פה על השקף, וזה בעצם נכס נדל"ן. לכו תקנו לכם 5 דירות מניבות בהשקעה של $2.5 מיליון במקום טוב, והנה יש לכם נכס מניב, אתם משכירים אותו לאנשים פרטיים או עסקים ומרוויחים הכנסה. זה נכס, זה חופש כלכלי. יש אנשים שמשקיעים במניות, יש אנשים שמשקיעים בעסקים, ואגב עסקים זה לא להיות עצמאי. עסקים, כשמדברים על עסקים, מדברים על עסק שיש בו עובדים, ומדובר על 500 עובדים ומעלה. אם יש לכם אפשרות להשקיע בעסק הזה, הנה יש לכם נכס מניב שמאפשר חופש כלכלי. הבעיה עם רוב האופציות האלה, זה שזה אופציות שמתאימות למי? לאנשים שיש להם המון כסף, שכבר יש להם המון כסף. רוב האנשים אין להם את האפשרות הזאת, מה גם שכסף לא מספיק. גם אם תזכו בלוטו ותלכו ותשימו את הכסף במקומות האלה, סיכוי טוב שתטעו, כי זה דורש מקצוענות, וזה דורש הבנה, וזה דורש ידע מעמיק, ואת כל זה גם כן להרבה אנשים חסר. אבל יש עוד אופציה. יש אופציה אחרת שכן מתאימה לאנשים שאין להם את היכולת להשקיע סכומי כסף גדולים, ולאנשים שאין להם ידע בעסקים גדולים, או בנדל"ן, או בשוק ההון, והאופציה הזאת נקראת שיווק רשתי, או שיווק חברתי. ועל זה אנחנו בעצם מדברים עכשיו, וזו האופציה שמאפשרת ז'נס. האופציה הזאת היא לא שונה מהאופציות האחרות במובן זה שהעבודה שלכם בז'נס או הפעילות שלכם בז'נס או בשיווק רשתי מייצרת עבורכם נכס מניב, בדיוק כמו אותם דירות, נכס מניב, נכס שמייצר עבורכם הכנסה, וברגע שהקמתם אותו הוא ממשיך להניב לכם הכנסה מבלי שתצטרכו לעבוד משרה מלאה. ואנחנו מיד נסביר מה זה אומר שיווק רשתי בדיוק, ומה זה אומר, ובאיזה מובן שיווק רשתי בונה לכם נכס מניב. אז לפני כן, מה זה דורש? קודם כל זה דורש שינוי קטן במחשבה. שינוי שמוביל לשינוי גדול במצב הכלכלי ובשדרוג איכות החיים. זו דרך אחרת. זה דרך שרוב האנשים לא מכירים אותה. ואם הם מכירים אותה, בהרבה מקרים הם מכירים אותה דרך דעות קדומות, או דרך חלקי אמיתות של מישהו שסיפר למישהו שעבר בצורה לא נכונה, וכאן אנחנו ניישר קו לגבי ההגדרה הנכונה ומה זה באמת שיווק רשתי. מה זה ידרוש מכם כדי להקים את אותו נכס? זה ידרוש מכם השקעה של 15, אולי 20 שעות בשבועיות, בעבודה, מהבית, מבית קפה, בזמן שלכם, בקצב שלכם.
וזה כל היופי. אף אחד לא רודף אחריכם, אתם עושים את זה בדרך שלכם, בזמן שלכם, ואתם מתאימים את זה ללוחות הזמנים שלכם. אם אתם אנשים שעובדים בעבודה שלכם בערב, אנחנו נראה לכם איך אתם יכולים לעשות את זה בבוקר. אם אתם עובדים בבוקר, אנחנו נראה לכם איך אתם יכולים לעשות את זה בערב. אם אתם עובדים במשמרות, כנ"ל, וכו' וכו' וכו'. לכל אחד זה מתאים, וזה מתאים לכל זמן שיש לכם. 10-15 שעות שבועיות, ובהמשך מי שירצה יכול גם להגדיל את זה, וכו'. אז שיווק רשתי אמרנו, אז שיווק רשתי, שתי מילים, שיווק ורשתי. אז בואו נדבר שנייה על שיווק. כדי להבין איך העסק הזה עובד, צריך קודם להבין מה זה השיווק הרגיל. השיווק הרגיל זה מה שלפניכם. שיווק רגיל, כמו בדוגמה שלנו, יש פה נייקי שמייצרת נעליים, כנראה בסין, והעלות ייצור הנעליים היא סדר גודל של $15, $20, לא יותר מזה. אם תלכו לחנות, פה בישראל, תרצו לקנות נעל של נייקי, תמצאו שהיא עולה בסביבות $150. אתם אומרים, אז איפה הלך הכסף? איך אומרים הגששים? איפה הלך הכסף? ובמקרה הזה הוא באמת הלך, שלא כמו אצל הגששים. במקרה הזה הכסף הלך על כל אותם מקומות שאתם מכירים. מחסנים, שטחי מחירה, דיילות, שינוע ופרזנטורים וקידום מחירות ופרסום בטלוויזיה וכל אותם אנשים או תחנות שגוזרות קופון בדרך על המחיר שאתם שילמתם בחנות. בסופו של דבר היצרן מרוויח מעט יותר ממה שעולה לו לייצר את המוצר. הוא לא מרוויח את רוב הכסף, הוא מרוויח את מעט הכסף. אז זו צורת השיווק הרגילה. יש צורת שיווק אחרת, וזו שיטת השיווק הרשתי או השיווק חברתי, שבה בעצם אנחנו מספרים את הסיפור של המותג, של החברה, של המוצרים, מפה לאוזן. אנחנו הופכים להיות צרכנים, נקודה חשובה, צרכנים, כי אנחנו לא אנשי שיווק מקצועיים. אנחנו לא למדנו את זה ואנחנו לא עוסקים בזה שנים. אנחנו אנשים רגילים, צרכנים שמשתמשים במוצר, נהנים ממנו, מכירים את התועלות שלו, ומספרים הלאה לחברים שלנו, לאנשים שאנחנו מכירים, שמצאנו משהו שיכול להועיל. וכמובן חלק מזה זה גם לספר את הסיפור של האפשרות להרוויח כסף, לעשות הכנסה נוספת, להגדיל אותה אולי לכדי הכנסה גדולה. וחלק מהאנשים, כמו שאמרתי, יצאו גם לחופש כלכלי אם יעשו את הדברים שילמדו אתכם. אז זה השיווק הרשתי. אנחנו מספרים סיפור מפה לאוזן. אולי שמעתם פעם על זה, אולי שמעתם על שיווק רשתי במונחים אחרים. אתם אומרים לעצמכם, בסדר, לא יודע, שמעתי או לא שמעתי על זה, ומי שמע על זה בכלל. אז כמו שאתם יכולים לראות בשקף הזה, בעצם גדולי מובילי דעת הקהל העסקית והחברתית והעולמית משבחים את השיווק הרשתי יותר ויותר, וזה תופס תאוצה. ואת מי שאתם רואים פה זה לא אחרים מאשר אנשים שכולכם מכירים, אני בטוח. ראשון בהם זה ביל קלינטון, עוד בהיותו נשיא ארצות הברית. אתם רואים, הוא יושב בחדר שלו עם הדגל. יש סרטון ביוטיוב שבו הוא מסביר במשך דקות ארוכות למה השיווק הרשתי זה הדבר בין הטובים שקרו לארצות הברית, לאנשים שם. עסק שמאפשר לכל אחד, כל אחד, להרוויח על בסיס הביצועים שלו, ואם אתם נחושים ואם אתם אנשי ביצועים, אתם יכולים להרוויח ובגדול. ויש לכם גם את ביל גייטס, מייקרוסופט. אם אתם לא יודעים, אז מה שמייקרוסופט עושה זה בדיוק שיווק רשתי. לא בדיוק, אבל דומה. איך היא עושה את זה? היא משווקת את זה דרך האינטרנט, היא משווקת את המוצרים שלה דרך רשתות כאלה ואחרות וכו'. וכמובן, שניים האחרונים, גדולי הגדולים של המנטורים בתחום ההכנסה הפסיבית ויצירת העושר. האחד הוא כמובן דונלד טראמפ, המיליונר ואיש הנדל"ן, והשני הוא רוברט קיוסקי,
שוודאי שמעתם על הספרים שלו, אבא עשיר, אבא עני, והסדרה של אבא עשיר, אבא עני. במקרה הזה הם כתבו שניהם ספר, למה אנחנו ממליצים על שיווק רשתי. אז אתם יכולים את כל הדברים האלה לחפש ולבדוק באינטרנט, לקרוא את הספרים ולהבין במה מדובר יותר לעומק ממה שאני מסביר כאן. בשיווק רשתי עוד דבר מאוד חשוב, זו עבודת צוות. זה לא עבודה לאדם בודד, זה לא עבודה לסכין בין השיניים וסיירים בודדים, זה עבודת צוות. אנחנו בונים סביבנו צוות. מי שצירף אתכם או העלה אתכם למצגת הזו בעצם אומר לכם, אולי אמר לכם, אולי יגיד לכם, אז הנה אני אומר לכם, הוא רוצה שתהיו שותפים שלו לעסק הזה. ושותפים לכל דבר ועניין, ואתם יכולים לבדוק את זה. בעבודה הרגילה, כמו שאתם רואים בציור עם האנשים הקטנים האלה, בעבודה הרגילה זה למטה, כל אחד עובד עם המאמץ שלו, או מה שאנחנו קוראים לו בכוח סוס אחד, והרבה פעמים לא רק שזה בכוח סוס אחד, גם באים סוסים אחרים ושמים לכם רגליים. בשיווק רשתי זו עבודת צוות אמיתית, אנשים עוזרים אחד לשני, ואם תבואו לפגוש אותנו בקבוצה שלנו ביום שלישי בכפר המכבייה, אתם תראו מהי עבודת צוות אמיתית. אז אמרנו שיווק רשתי, ואמרנו אנחנו לקוחות וצרכנים של החברה ושל המוצרים, ואנחנו מרוצים ואנחנו מספרים מפה לאוזן אודות המוצרים, אודות החברה ואודות ההזדמנות העסקית שעליה אתם שומעים ממש עכשיו. אז כדי להיות לקוחות מרוצים וממליצים, כדאי שנדע לקוחות של מה אנחנו עושים ומה הם המוצרים. אז הנה יש לכם כאן דוגמה, ומיד ניתן עוד כמה דוגמאות למוצרים המטורפים. אין לי מילה אחרת יותר טובה להגיד, המטורפים של חברת ז'נס גלובל. חברת ז'נס גלובל היא חברת אנטי-אייג'ינג, היא ענקית אנטי-אייג'ינג וטכנולוגיה, חברה שבשנה הקודמת סיימה עם מחזור של $250 מיליארד בכל העולם, רוב המחירות במזרח, והשנה היא עומדת לסיים עם $500 מיליארד, הכפלה. החברה תכפיל את המחזור שלה, שזה דבר פנומנלי. מי שמבין קצת בעסקים, החברה גדלה בצורה מואצת. ואיזה מוצרים יש לה בתחום האנטי-אייג'ינג? אז ארסנל המוצרים של ז'נס גלובל מתחלקים בגדול לשניים. האחד הם מוצרי קוסמטיקה מתקדמים בתחום של תאי גזע וטכנולוגיות מתקדמות אחרות, והקבוצה השנייה זו קבוצה של תוספי מזון, גם הם כל אחד ואחד יושב מאחוריו מחקר מדעי מאוד מתקדם, פרס נובל וכו', ואנחנו נפרט. אז דבר ראשון, לומינס. לומינס זה ליין קוסמטיקה מתקדם מאוד בתחום של תאי גזע. הליין הזה נוצר על ידי דוקטור נתן ניומן, נגיד גם עליו כמה מילים תכף, והליין הזה אתם תכף תראו מה התוצאות שלו. אז אני לא רוצה להרחיב יותר מדי על עולם התאי גזע, זה לא מצגת רפואית או מדעית, אבל כל אחד יודע, וודאי ראיתם ושמעתם, והנה יש לכם פה על השקף, פרסומים, כתבות בנושא תאי גזע. מי ששמע על השתלת מח עצם, זה חלק מטכנולוגיה של תאי גזע. תאי גזע זו רפואת המחר, תאי גזע זה העתיד של הרפואה. המדע חוקר המון את תאי הגזע כבר המון שנים, ובשנים האחרונות כבר מגיעים ליישומים של ממש, וחברת ז'נס גלובל כבר עושה את זה בפועל. אפילו לא בבית חולים או באיזשהם פרוצדורות מסובכות, אצלכם בבית, בחדר האמבטיה על המדף, תאי גזע. טכנולוגיה של תאי גזע. אז מאיפה זה מגיע? זה מגיע מאדם בשם דוקטור נתן ניומן, שהוא דרמטולוג ופלסטיקאי בעל שם עולמי בתחום תאי הגזע.
הוא עושה את זה כבר המון שנים, יש לו קליניקה בארצות הברית, והוא בעצם שותל תאי גזע או מזריק תאי גזע בפרוצדורות רפואיות או כירורגיות רפואיות או אסתטיות לנשים וגברים, ועושה פלאים. חפשו אותו, חפשו דוקטור נתן ניומן ביוטיוב ובאינטרנט, תמצאו את האתר שלו ותמצאו המון סרטונים של העבודה שלו. העבודה שלו היא פנומנלית. הוא יהודי אגב, דובר עברית, היה כאן בארץ כמה פעמים, דיברנו איתו, נפגשנו איתו, איש מקסים, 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 נכס לאנושות לא פחות, ואני מעריך שלא ירחק היום ועל העבודה שלו הוא יקבל פרס נובל. מה שאתם רואים פה על השקף, אלה לא פרסומים, כי כמו שאמרתי, חברת ז'נס לא משלמת למפרסמים כדי לפרסם. חברת ז'נס מפיצה את המוצרים שלה מפה לאוזן, דרך הלקוחות שלה שהם מרוצים וממליצים. אז מה שאתם רואים פה, אלה בעצם כתבות שעושים על דוקטור נתן ניומן ועל המוצרים של ז'נס, כי כל אחד מהם הוא פריצת דרך מדעית מטורפת. זה הסרום שהוא המרכיב המרכזי בליין, שיש בו 6 מוצרים, וכל אחד אחראי לפעילות אחרת בתחום אור הפנים, ולא רק הפנים, האור בכלל. בואו נראה כמה דוגמאות. אלה דוגמאות של אנשים, נשים, גברים, שהשתמשו עם המוצרים. טווחי השימוש שאתם רואים בתמונות פה, נעים בין חודש, חודשיים, וחלקם פה נעים עד חצי שנה ואולי טיפה יותר. הפעילות של המוצרים האלה היא פעילות שעובדת ביחד עם הגנטיקה הפרטית שלכם, ולכן התוצאות משתנות מאדם לאדם, אבל בלי יוצא מן הכלל, כל אחד שמשתמש במוצרים האלה מיד רואה תוצאות, וכשאני אומר מיד, כמו שאמרתי, זה יכול לנוע בטווח של חודש עד 3 חודשים, והתוצאות נראות לעין. אתם יכולים לראות כאן באזור הזה, ימין למעלה, את אופרה, שהשתמשה לדעתי 4 חודשים. התמונה שלה אחרי זו תמונה שאני צילמתי. פשוט נפלא, פשוט נפלא. חברות שלה רואות אותה, היא לא צריכה לדבר יותר מדי. זה אפילו אצלה לא שיווק מפה לאוזן, זה שיווק מפנים למוח. נשים מסתכלות עליה, שואלות אותה מה עשית בפנים, ומה היא אומרת להם? בואו תשמעו על ז'נס. והן מיד אומרות, אני רוצה גם. וככה אופרה כבר חשפה את העסק הזה ואת המוצרים האלה ללמעלה מ-40 אנשים באופן אישי, וכמובן הם כבר סיפרו לאחרים. בצד שמאל אתם רואים את בת אל, בת 69, לפני שנתיים כשהצטרפה לז'נס הייתה בת 67, ואתם יכולים לראות איך שאומנם בגיל הכרונולוגי היא הולכת קדימה, אבל בגיל הביולוגי היא הולכת אחורה ללא ספק. ולמטה אתם רואים את עירית דורון, חברתנו האהובה, שמחזיקה את התמונה שלה לפני, ואתם רואים אותה אחרי. היא הייתה יוצאת מהבית באופן קבוע עם מייקאפ, כך היא מספרת ומשתפת, והיום היא יוצאת ללא איפור, ללא מייקאפ, אולי משהו מסביב לעיניים, אבל לא הרבה מעבר לזה. נראית נהדר. אתם רואים בצד ימין את יהודית שהיא קוסמטיקאית מתל אביב, שמה את המוצר על חצי פנים, על החצי השמאלי בתמונה. ולמה היא שמה על חצי פנים? כדי שהיא תוכל לראות בעצמה את ההבדל באופן ברור, ושאנשים יוכלו לראות את ההבדל. אוקיי, אתם רואים את אורי בצד שמאל, גם הוא שם על חצי פנים, גם הוא על החצי השמאלי, והדבר הכי בולט שקרה אצל אורי, אתם יכולים לראות, זה השקית מתחת לעין. השקית מתחת לעין שמאל בתמונה נעלמה כליל. זו סבין. סבין השתמשה במוצר בפנים בערך שנה, ואתם יכולים לראות שהכתם שהיה לה על המצח נעלם כליל. הנה גם למטה רואים אותו. וגם היא שמה על הידיים יד כן ויד לא, ואתם יכולים לראות את ההבדל בידיים.
אוקיי, אושרית היא קוסמטיקאית, זאת לא אושרית בתמונה, אושרית היא קוסמטיקאית, היא משווקת של ז'נס, לקוחה מרוצה שממליצה, והיא גם מטפלת, ובתמונה הזו אתם רואים קרובת משפחה שלה שטיפלה בה באקנה, אקנה שדרש טיפול אנטיביוטי ולא צלח יפה, והנה אחרי 3 שבועות, במקרה הזה רק עם סרום וסבון, האקנה עבר במלואו. אז אם אתם מכירים נשים צעירות, נערות שסובלות מאקנה, הנה יש לנו את הפתרון המושלם בשבילנו. אתם יכולים לראות כאן את הצוואר למעלה, לפני ואחרי, שוב יד כן ויד לא, ההבדלים ברורים, לא צריך להסביר יותר מדי. אז כן, כבר לא צריך להסתכן עם בוטוקס שזה רעלנים, כבר המדע יודע את זה, בטח לא צריך להסתכן עם זריקות, וגם אם זה לא להסתכן, אם תשאלו אותי, אני לא חשוב איך הייתי נראה, לא הייתי הולך להזריק לעצמי שום דבר, או לחתוך את עצמי עם סכין מנתחים בשום מקום, והנה אנחנו כבר לא צריכים לעשות את זה. כי יש לנו פתרון טבעי ובטוח, ואכן הוא טבעי. אז אלה הם מוצרי לומינס, זה ליין הקוסמטיקה של ז'נס, ואני יכול להגיד לכם, זה לא נמצא במצגת, כי זה ממש טרי מהתנור. יש לנו מוצר חדש, שהוא מוצר מטורף לא פחות, והוא מוצר שבעצם בתוך 2 דקות מעלים לחלוטין את שקיות העיניים, ב2 דקות, לא שבועיים, לא חודשיים, לא חצי שנה, ב2 דקות מעלים את שקיות העיניים לחלוטין, למשך 10 שעות, משהו כזה, 9-10 שעות, שזה הרבה מאוד. מי שהזמין אתכם לוובינר הזה, בקשו ממנו שישלח לכם את סרטון ההדגמה, ואתם תראו איך זה קורה מול עיניכם. כן, זו ז'נס, היא פורצת גבולות פעם אחרי פעם. מה עוד יש לז'נס? דיברנו על מוצרי הפנים, יש לנו גם את מוצרי הבלייה. אני אקצר כאן קצת, ואני רק אתן בראשי פרקים. הדבר הראשון זה מנקה הרעלים מהגוף, שיש בו פקטין. מי שמכיר, פקטין הוא תוצר של תפוחים, הכל טבעי, ועושה נפלאות לגוף. ואתם יכולים לראות מה שכתוב פה על השקף, הבחור הנחמד, או האיש המבוגר הזה בתמונה, זה דוקטור מיכאל נובל, מפרס נובל, ממשפחת נובל, והוא מקדם את המוצר הזה. אתם יכולים לתאר לעצמכם שאיש עם קרדיט כמו שלו, עושה את זה רק אחרי שהוא בטוח שהדבר הזה זה הדבר הבא. והוא בעצמו אומר בהרבה סרטונים שהמוצר הזה הוא מוצר מציל חיים. יש לנו את הריזרב שמבוסס על הרעיון של הפרדוקס הצרפתי. הצרפתים אוכלים הרבה שמן, גבינות שמנות, בשר שומני, ועדיין רמת או אחוזי המחלות הלב אצלהם נמוך לאין שיעור ביחס לעולם. איך זה קורה? כי הם שותים הרבה יין. וביין מתברר יש, או בענב, בקליפות הענב יש מתברר, אנטי-אוקסידנט מאוד מאוד חזק ומתקדם שנקרא רזרבטרול. לכן השם של המוצר ריזרב. בפשטות זהו ג'ל שמיוצר מפירות אדומים, וממנו עושים שתייה. עושה פלאות לגוף, תמיכה בתפקודים דלקתיים ומפרקים בריאים, תענוג לגוף. פיניטי, בלי להיכנס ליותר מדי פרטים מדעיים, הוא מעריך חיים, נקודה. מעכב את הזקנה באמת ברמת התא, והוא מבוסס על תגלית שזכתה בפרס נובל בשנת 2009, שבו מצאו את האנזים TA65 שיודע להאריך את הטלומרים. מי שירצה שיחפש על זה מידע באינטרנט, מחקרים רבים בנושא הטלומרים והקשר שלהם להזדקנות שלנו, ואיך פיניטי יודע לעשות רוורס לתהליך הזה. אז אלה המוצרים של ז'נס, וחברת ז'נס משיקה מוצרים שוב ושוב ושוב. ממש בימים האחרונים אמרתי לכם, הושק אייג'לס,
שזה אותו מוצר לעיניים, לשקיות העיניים, וחודשיים אחורה, באוקטובר, חודש אחורה, באוקטובר, סוף ספטמבר, הושק זן בודי, שזה בעצם ערכה לבקרת משקל, שעושה דברים מטורפים, כי מעבר להורדת המשקל, היא יודעת גם לבנות את השריר שלכם, ממש ככה. אז יש פה אחלה מוצרים ויש פה אחלה חברה, אז השאלה היא למה עכשיו? אז למה עכשיו? כי אנחנו נמצאים בטיימינג מושלם. בטיימינג מושלם. כמו שאתם יודעים, יש המון חברות שמצליחות, קחו מייקרוסופט וטבע ואמדוקס ו-you name it. כל חברה גדולה שכל העולם כבר מכיר והמניות שלהם נוסקות, זה על הכיפק. אבל אם אתם תלכו עכשיו ותשקיעו בחברה כזו כמו מייקרוסופט, מיליונרים כנראה כבר לא תצאו. למה? כי המניה היא כבר די יציבה. ההשתלטות על העולם מבחינה עסקית כבר קרתה והיא מאחורינו. המניה תעלה 2%, תרד 3%, לא יהיה פה שינוי דרמטי. אם הייתם משקיעים במייקרוסופט ובטבע לפני 30 שנה, זה היה כבר סיפור אחר. אבל החוכמה היא שאז רוב האנשים, הייתם אומרים להם טבע, היו אומרים לכם טבע, מי שמע על טבע? מייקרוסופט? מי זה? זה הבחורצ'יק הזה בגראז', השתגעת, אני אשים אצלו את הכסף שלי? רק אלה שיודעים לראות רחוק ולזהות הזדמנות, באמת מצליחים בגדול. ואתם יכולים להגיד, ז'נס, לא שמעתי אף פעם על ז'נס, רק מישהי אחת, מחברה אחת, מחבר אחד. אפשר לחשוב מה זה. זה בדיוק המקום שבו דרוש עין של מישהו שרואה לטווח רחוק ויודע לצרף אחד ועוד אחד ולהגיע למסקנה שז'נס היא חברת המיליארדים הבאה. ועכשיו זה הטיימינג, בזמן שלא כולם מכירים, להיכנס ולצלוח את הגל שישטוף את העולם, וז'נס תרוויח מיליארדים רבים בשנים הקרובות, ומי שמצטרף עכשיו, יש לו את האפשרות לקבל נתח מזה. אז זה הזמן, והוא עכשיו, ואנחנו נמצאים ממש ממש בתחילתו, או בתחילתה של הדרך. חברת ז'נס היא רק בת 5, זה תינוקת עסקית, רק בת 5. החברות הגדולות בסדר גודל שלה, הן כבר שנים ארוכות, עשרות שנים בשוק. מה עוד? מה עוד? ז'נס, אז אמרנו, היא צעירה וזה טיימינג מטורף, וטיימינג נכון וטיימינג מדויק, אבל ז'נס היא לא עובדת רק בישראל. ז'נס עובדת בלמעלה מ-100 מדינות, למעשה 109 מדינות פעם אחרונה שספרתי. 109 מדינות. מה זה אומר 109 מדינות? זה אומר שהעסק שלכם, ברגע שהצטרפתם לז'נס, פועל ב-109 מדינות. או לפחות הפוטנציאל שלו לפעול ב-109 מדינות. זאת אומרת, שאם יש לכם חבר בספרד, ואתם יכולים להרים לו טלפון ולספר לו על המוצרים של ז'נס, ואם אתם לא יודעים לספר לו על המוצרים של ז'נס, אתם יכולים לשלוח לו סרטון ביוטיוב. ואם אתם לא רוצים סרטון ביוטיוב ואתם רוצים שהוא ישמע על ההזדמנות העסקית, אתם יכולים לחבר אותו לוובינר הזה. ואם הוא לא דובר עברית, יש לנו גם וובינרים באנגלית. כל הכלים שרק תרצו לעשות את העסק שלכם מהבית, גם בחול, גם בספרד ובצרפת ובכל אירופה וארצות הברית ובמזרח ואיפה שאתם לא תרצו. לי אישית יש כבר אנשים שעובדים ולקוחות בקרוב ל10 מדינות בעולם, וזה הולך ומתפתח. אז יש לכם את האפשרות הזו, ואתם יכולים לעשות את זה מהבית ובזמן שלכם. זה רק אומר לכם שהעסק שלכם הוא לא תלוי בכלכלה המקומית, שזה מאוד מאוד חשוב היום. העסק שלכם הוא גלובלי כמו כל העסקים המצליחים בעולם. אז מה היה לנו שם? היה לנו מוצרי אנטי-אייג'ינג המובילים בתחומם בעולם, כן. היה לנו פריצת דרך טכנולוגית ומדעית, גם בתחום תאי הגזע וגם בתחום טלומרים ועוד פריצות דרך מדעיות אחרות, היה לנו. שיווק רשתי, הזדמנות שכל אחד יכול לעשות בשימוש בזמן שלו מהבית שלו. היה לנו? כן. עסק בינלאומי מהבית עם הטיימינג הכי טוב שיש, יש לנו את כל הדברים האלה, ואתם יכולים לעשות בו שימוש. אז יפה, אחרי שיש לנו את כל זה, איך אתם יכולים לעלות על המסלול לחופש כלכלי? אז הדרך היא לרכוש כלים, לומדים,
ומתחילים לזוז לעבר החופש הכלכלי שלכם. ומכיוון שאמרנו שאנחנו לקוחות מרוצים וממליצים, הדבר הראשון שצריך לרכוש, אלה מוצרים. כי אתם לא יכולים לספר את הסיפור של ז'נס מבלי שיש לכם ניסיון אישי במוצרים, מבלי שאתם מכירים אותם, מבלי שאתם יכולים להראות אותם, מבלי שאתם יכולים לאנשים להתנסות בהם. אם אתם רואים את זה כאפשרות עבורכם, את העסק הזה, את האפשרות הזאת, את ההזדמנות הזו, ואתם רוצים להיכנס כמקצוענים ולעשות את זה נכון, אפקטיבי, מהר וחזק, ההמלצה היא לכו על ערכת האמבסדור. ערכת האמבסדור עולה לכם כ-4,200 שקלים. המחיר משתנה טיפה מעת לעת בגלל מחיר הדולר או שער הדולר, אבל בגדול זה המחיר. אתם מקבלים 21 מוצרים ודרגת מנהיגות ספיר, שזה אומר עוד עמלות לתקופה של חצי שנה, ואתם מתחילים לזוז. זה רק חלק ממה שאתם מקבלים, תכף תשמעו על עוד דברים. אופציה שנייה, למי שאוהב ללכת גם בזול ולא רק בגדול, אז יש את ערכת הג'מבו השנתית. כי לא אמרתי, אבל בערכת האמבסדור, מה שאתם נזקקים לו מעבר לערכה הראשונית, זה מדי חודש לצרוך או לרכוש מוצר אחד בשווי 60 נקודות, לדוגמה הסרום שהוא עולה לכם $90 לחודש. זה מאפשר לכם, תסתכלו על זה בתור הארנונה של העסק, זה מאפשר לכם לשמר את העסק ולהמשיך ולקבל את העמלות שאתם צוברים. אתם לא מחויבים לשום דבר, אתם יכולים בכל רגע נתון להפסיק, אבל באותה מידה גם העסק שלכם ייפסק. החלטה שלכם בכל רגע נתון, אין התחייבויות ארוכות טווח. אבל אם אתם רוצים שזה ימשיך, סרום אחד מדי חודש. אז כמו שאמרתי, יש את הערכה השנתית, שהיא הזולה יותר, והיא בעצם אומרת שאתם מקבלים 34 מוצרים בערכת הג'מבו, זה עולה לכם כ-6,800 שקלים, אבל זה כבר מכסה אתכם שנה קדימה, ואתם לא נזקקים מדי חודש בשנה הראשונה לרכוש את אותו סרום. אם תעשו חשבון זריז, ומי שהעלה אתכם לשיחה יכול לעזור לכם עם החשבון הפשוט הזה, אתם תראו שערכת הג'מבו בראייה שנתית היא הערכה הזולה יותר. אתם מקבלים את המוצרים במחיר נמוך יותר. אז יופי, אז הצטרפתם, רכשתם לכם את הכלים שחלק מהם זה המוצרים, ועוד דברים נוספים שאנחנו מלמדים אתכם בסדנאות שלנו, במפגשים שלנו וכו'. איך אתם מרוויחים? אז לחברת ז'נס גלובל יש תוכנית תגמול, זו בעצם התוכנית העסקית, שמפרטת בדיוק לפרטים הכי קטנים והכי מדויקים, איך הכסף מגיע אליכם. אז בתוכנית התגמול יש 6 ערוצי הכנסה או 6 עמלות. אני לא אפרט את כולם, כי הרעיון והבסיס הוא מה שחשוב. אז העמלה הראשונה היא הבונוס המהיר. וזה אומר, אם הצטרפתם או צירפתם מישהו בערכת אמבסדור, אתם מקבלים מיד ובאופן חד פעמי $250. צירפתם מישהו בערכת הג'מבו, קיבלתם $200. אם צירפתם לקוח או מישהו שרוצה לנסות את המוצר בערכה שנקראת בייסיק, קיבלתם $25, שזה נחמד. כל הסכומים האלה הם סכומים חד פעמיים, זה נחמד. בהתחלה מקבלים סכומים שהם יפים מאוד, מיד לכיס. העמלה השנייה לעומת זאת היא העמלה הרבה יותר מעניינת. היא העמלה שבדרך כלל תוציא את רוב האנשים בעסק הזה לחופש כלכלי אמיתי. ואיך זה עובד? זה נקרא בונוס צריכה קבוצתית או הכנסה פסיבית. דמיינו לעצמכם לרגע שהתחלתם לעבוד בז'נס, התחברתם למי שהעלה אתכם לשיחה, הפכתם לשותפים שלו ולשותפים של ז'נס, התחלתם להשתמש במוצרים ואתם מתחילים לספר לאנשים אחרים שמתלהבים ורוצים את העניין כמוכם ומצטרפים גם הם וגם הם עושים אותו דבר, וככה גדלה לכם רשת הולכת וגדלה
של אנשים שמישהו מספר למישהו, שמספר למישהו, שמספר למישהו. חלק מהאנשים הופכים להיות לקוחות וצרכנים, חלק מהאנשים הופכים להיות משווקים, וברשת שלכם יש קבוצה גדולה של אנשים שצורכת את המוצרים על בסיס קבוע. בעצם כל אחד מתחבר למוצר כזה או אחר, נהנה וצורך, וכל פעם שכרטיס אשראי עובר ברשת שלכם, אתם מקבלים מזה איזשהו אחוז. בגדול זה נע בין 3-10%. זה הרבה מאוד, הרבה מאוד. כי אם תדמיינו לעצמכם שיש לכם רשת של 1,000 אנשים, שכל אחד מהם פעם בחודש מזמין ב$100 רק כדי לעגל את המספרים, ויש לכם צריכה ברשת של $100,000, ואתם מקבלים 3-5%, תעשו את החשבון ותראו שזה הרבה הרבה מאוד כסף. $5, 5% זה $5,000 בחודש בהכנסה פסיבית. למה פסיבית? זוכרים את הנכס המניב. זה הנכס המניב. הרשת שלכם היא נכס מניב. למה הכנסה פסיבית? כי את הכסף הזה אתם מקבלים לא עבור שום עבודה. אתם כבר עבדתם ובניתם את הרשת ועזרתם לאנשים שלכם. אבל את הכסף הזה אתם מקבלים כי מישהו, איפשהו ברשת שלכם, החליט שבא לו על מוצרי ג'נס והוא מזמין אותם. ואתם מקבלים אחוזים. יש פה פירוט נוסף של איך מקבלים ואיך בונים. את כל זה אנחנו מסבירים בהדרכות שלנו ובליווי האישי שלנו. מי שרוצה אתכם שותף שלו יסביר לכם יותר לעומק את מה שהוא כבר למד. אני לא אכנס לזה עכשיו כי הרעיון הוא מה שחשוב. אוקיי, אז הכנסה פסיבית בז'נס, נכס מניב, חופש כלכלי, כל זה יש לנו ויש לכם את האפשרות לעשות. עכשיו נשאלת השאלה, מה איתכם? מה איתכם? האם כל מה ששמעתם מתאים לכם? האם כל מה ששמעתם, האם אתם מתאימים לכל מה ששמעתם? אז תראו, זה לא לכל אחד. העסק הזה לא מתאים לכל אחד. כי אמנם לא צריך פה תארים ולא צריך פה ניסיון רב שנים, זה דברים פשוטים שכל אחד יכול ללמוד. אבל זה לא מתאים לכל אחד. זה מתאים למי? זה מתאים למה שאתם רואים פה על השקף. זה דורש מכם לפתוח את הראש להזדמנות חדשה. לפעמים לאנשים זה לא קל. זה דורש מכם להתגבר על פחדים ודעות קדומות. גם זה לאנשים לפעמים לא קל. זה דורש מכם לחלום בגדול. לחלום בגדול. נשמע פשוט? לא תמיד. להיות אופטימיים ונלהבים, לחיות בתשוקה, לפעול באנרגיה גבוהה, ללמוד ממי שכבר הצליח ולפעול עכשיו ולא לחכות. יש לנו כל מיני רעיונות בראש, אולי נחשוב על זה, אולי נראה, אולי פרטים. אין פה השקעה של מיליארדים, ויותר חשוב זה לפעול, ולהיות אנרגטיים, ולחיות בתשוקה. ואת מה שמעבר לזה, את זה אתם צריכים להביא מהבית. את זה אף אחד לא יכול ללמד אתכם. אנחנו יכולים לעזור לכם, אנחנו לא יכולים לגרום לכם להיות כאלה. את זה אתם צריכים להביא מהבית. אם יש לכם את זה, אנחנו נראה לכם איך יוצאים לחופש כלכלי ובגדול. אז אם יש לכם את זה וראיתם את מה שיש כאן ואהבתם, אז לנו יש נוסחה מנצחת. ז'נס גלובל, חברה מדהימה, עם תוכנית תגמול מטורפת שלא הייתה כמותה. מערכת שמשלמת לכם את העמלות שלכם ישר לכרטיס מגנטי שאתם יכולים למשוך אותו מכל כספומט ולקנות בו בכל חנות. ומוצרים מדהימים, מדהימים, שאתם יכולים לראות צעירים יותר, בריאים יותר, אנרגטיים יותר. אז זו הנוסחה שלנו, ומתי מתחילים? ההמלצה שלי עכשיו. ההחלטה היא שלכם. ההמלצה שלי היא עכשיו. עכשיו. כשלי סיפרו על זה, אני אמרתי, דבר ראשון, תביא את המוצרים. אין לי מושג עד הסוף מה זה, אין לי מושג איך תוכנית התגמול עובדת. אני שמחתי על מי שצירף אותי לעסק הזה, או מי שחשף בעיניי את העסק הזה, ששמה אורלי, צריך להגיד, שאני מוקיר לה תודה עד היום, ואמרתי לה, קודם כל תביא את המוצרים, תרשמי אותי, כי הטיימינג פה הוא חשוב, תרשמי אותי, ואחר כך אני אבוא ללמוד. איך אמרו בני ישראל במדבר סיני? נעשה ונשמע. לא נשמע, תגיד לנו, בוא, נעשה ונשמע.
ויש לומר גם, אגב, אין לכם שום דבר להפסיד, מכיוון שעל כל המוצרים יש לכם 30 יום החזר כספי. אתם רוכשים עכשיו, עוד הערב, דברו עם מי שהעלה אתכם לשיחה, תירשמו, תזמינו את הערכה שלכם, תחוו את המוצרים במשך 30 יום, ובתום ה-30 יום תקבלו החלטה חדשה, מה שאתם רוצים. מתאים לכם, נראה לכם איך לצאת לחופש כלכלי. לא מתאים לכם, תחזירו את המוצרים ולא קרה כלום, תקבלו את הכסף חזרה, למעט $8 של משלוח, שזה באמת לא משמעותי. אז אנחנו רגע לפני הסוף, וכדי שלא תשמעו רק אותי בוובינר הזה, אני רוצה להעלות את מעיין, שתשתף אותנו קצת איך זה בשבילה. מעיין, תרימי יד שאני אראה איפה את. כן, מעיין, הנה. כן, מעיין, שומעת? שומעים נהדר. מעיין, נעלמת לנו? אוקיי, מעיין נעלמה לנו קצת, אבל אני חושב ששמעתם את המסר שלה, מסר ברור. באמת, אני יכול להגיד לכם, מעיין ואסף, אני הצמדתי להם את הכינוי, ה-Power Couple, הם באמת כאלה, הם מאוד בעניין, הם יודעים מה שיש להם ביד, אנשים סופר סופר רציניים. אני לא יודע אם יש להם אורחים פה לשיחה, אבל אם כן, המלצה חמה, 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 חמה. תצטרפו עכשיו, אליהם עכשיו. אם לא הייתי כבר בז'נס, הייתי מצטרף אליהם. אז אם יש פה עוד מישהו שרוצה מהצוות לשתף, לעלות, אם יש לכם שאלות, אם אתם רוצים, בין אם אתם אנשי צוות או אורחים, אתם מוזמנים לכתוב לי ואני אענה. אוקיי, אז אני רואה שאין לנו שאלות, אז אני רוצה להודות לכם. היה לי לעונג לארח את הוובינר הזה ולהעביר אותו. ההחלטה היא שלכם, אני מאוד מקווה בשבילכם שתצטרפו אלינו ותעשו את זה בגדול ותצאו לחופש כלכלי. אז ממני כאן, אבי בכר, אני ז'נס, ואנחנו מנהלים את העולם. אז ערב טוב לכולם. ביי ביי.